שלום לכם וערב טוב. שעות גורליות לגבי המשך העסקה להפסקת אש ושחרור חטופים. בשעה זו 12 החטופים, 5 נערים ונערות ו7 נשים מועברים לידי הצלב האדום, והם בקרוב יהיו בדרך לשטח ישראל. במקביל, חשש לגורל משפחת ביבס. בצה"ל בודקים אם יש שינוי במצבם של שירי והתינוקות כפיר ואריאל שמוחזקים בעזה ומלווים את בני המשפחה. וגם היום תמונות האיחוד המשפחתי מרחיבות את הלב. החיוכים של אמה ויולי קוניו, תאומות בנות 3, בשעות הראשונות אחרי השחרור מהשבי, מתרוצצות במחלקה, מפיחות הרבה תקווה. אנחנו הערב עם הכתבים והפרשנים שלנו מכל המוקדים, עם כל הכותרות, פותחים עם העדכונים שלך, רועי שרון, פרשננו לענייני צבא, בשעות דרמטיות לגבי הימים הקרובים. איפה אנחנו עומדים ברגע הזה? קבינט המלחמה צפוי להתכנס הלילה לדיונים על המשך הפסקת אש או חידוש הלחימה. בהנחה ששחרור החטופים הערב יצא לדרך ומתקיים כמתוכנן, השאלה היא האם הפסקת האש נמשכת גם מחר. כלומר, האם חמאס יעביר בשעות הקרובות רשימת חטופים, 10 חטופים שהוא מתכונן לשחרר מחר, באותה משוואה, אותו מפתח של 10 חטופים על כל יום של הפסקת אש. אם כן, אז הפסקת אש תימשך גם מחר. זה בכלל לא קשור לעסקה הגדולה ככל שהיא קיימת, ככל שיש הצעה כזאת, ששם הדיונים האלה שהחלו אתמול בקטר. גם הכרזות הבכירים על כך שצה"ל מוכן בכל רגע נתון לחדש את המלחמה ולחזור לתמרון קרקעי בדרום רצועת עזה, בח'אן יונס, בדיר אל בלח, באזורים האלה שצה"ל עדיין לא פעל באופן קרקעי. כל ההצהרות האלה, גם ראש הממשלה, גם שר הביטחון, גם הרמטכ"ל, כולם עם המסר הזה: אנחנו חוזרים למלחמה מיד בתום הפסקת האש, כשכרגע השאלה היא כמובן או המשך העסקה שתארך במפתח הנוכחי 10 חטופים ליום, או חוזרים למלחמה. תודה רועי. סולימאן מסעודה, אנחנו עליך עם התנאים שמציבים עכשיו בישראל לחמאס לקראת דיון על העסקה הבאה, שהיא עסקה חדשה לגמרי. לגמרי מיכל, ודיונים גם מאוד דיונים וגם תנאים מאוד רעים שמציבה ישראל, כאשר חמאס מצד אחד אומר אין לי את האנשים כרגע, וישראל אומרת יש לכם, גם יש. ובואי נראה את התגובה שאומר לנו היום גורם מדיני בהקשר הזה: חמאס מחזיק בעוד 21 נשים ו4 ילדים, קודם שישחרר אותם ואז נדון על עסקה לשחרור גברים. דברים מאוד ברורים שעוברים לחמאס מפי אותו גורם מדיני, אם הוא רוצה לא לשחרר נשים אלא לשחרר גברים. ומיכל, אחרי 10 ימים האלה, אם בכלל הם יתקיימו, כרגע נדונה גם הסכם חדש, הפסקת אש חדשה, תמורת על כל יום של הפסקת אש 10 חטופים שמשתחררים, כאשר אנחנו מדברים על שלבים. ובואי נראה על המסך את השלבים כאשר זה כרוך בשחרור באמת אסירים ביטחוניים עם דם על הידיים, מה שנקרא. בשלב הראשון שחרור גברים מבוגרים, בשלב השני גברים מעל גיל המילואים, בשלב השלישי שחרור חיילות, אחר כך שחרור חיילים. להבנתי הדבר הזה מקובל גם על מערכת הביטחון, אבל לא פחות חשוב גם על ראש הממשלה בנימין נתניהו. היום ראינו גם את שר הביטחון מקיים הערכת מצב עם ראשי מערכת הביטחון, והמסר שמועבר משם ברור: ייקח 4 ימים, 5 ימים, שבוע, ישראל חוזרת אחר כך להילחם בעזה ולקיים את מטרות הקבינט, למוטט את שלטון החמאס. זה מה שאנחנו שומעים משם. אבל לפני שמדברים על הגברים, וזו השורה התחתונה, קודם כל מחזירים את 21 הנשים, כמובן זה המספר אחרי שהעסקה של הערב מסתיימת, ו4 הילדים, ואז נדבר על הגברים. תודה סולימאן מואברדי. אנחנו רוצים להיות איתך עם הפרטים על הלחץ האמריקני עכשיו לקראת הנקודה המכריעה הזאת. כן, שר החוץ בלינקן, שר החוץ האמריקני, צפוי להגיע מחר בישראל. אנחנו רואים עכשיו את האמבולנסים של הצלב האדום שם, ממעבר רפיח, בתוכם אמורים להיות לא נראה כרגע שבתוכם החטופים. מעבר רפיח, האמבולנס של הצלב האדום, לא נראו בתוכו בינתיים חטופים ישראלים. בלינקן מגיע מחר, ייפגש עם קבינט המלחמה, בניסיון, כפי שהוא אומר בעצמו, לראות האם אפשר להאריך את הפסקת האש הזמנית, במטרה, מבחינת האמריקנים, להביא לשחרור חטופים נוספים, ולהגדיל את הסיוע ההומניטרי לתוך עזה. במשהו מאוד מאוד משמעותי, אין בינינו לבין האמריקנים חילוקי דעות. האמריקנים נותנים גיבוי לישראל במערכה להכרעת חמאס, כולל עמידה בפני לחצים מבית ומחוץ, בקריאה להפסקת אש. האמריקנים אומרים לא להפסקת אש,
כל עוד חמאס עדיין על הרגליים, אבל בצד זה האמריקנים רוצים לראות סיוע הומניטרי גדול יותר, נרחב יותר, מסיבי יותר, ובמובן הזה יש מחלוקת מול ישראל שרואה בסיוע הזה מרכיב שמפריע להמשך המערכה הצבאית, ויותר מכך, וזה אולי המחלוקת העיקרית, האמריקנים רוצים להעביר לישראל את המסר הבא: לקראת הפעולה בדרום הרצועה, שאליה צה"ל עוד לא נכנס, אנחנו דורשים, מבקשים, רוצים מישראל לראות מערכה מאוד מאוד זהירה מבחינת הפגיעה באזרחים בלתי מעורבים. עכשיו צריך להבין, זה הרבה יותר מסובך מהצפון, כי יותר ממיליון פלסטינים מהצפון עברו לדרום. המקום הרבה יותר צפוף. בצפון היו 2 חטיבות של חמאס, בדרום 3 חטיבות של חמאס. הדברים הרבה יותר מסובכים, ופה בדיוק בא לידי התנגשות שני האינטרסים. 1, לחסל את חמאס, 2, למניעה בפגיעה באזרחים בלתי מעורבים. כרגע זה מגיע לנקודה הזאת, ישראל וארצות הברית יצטרכו למצוא איזושהי הסכמה ביניהם.